כעת במשעול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד. בשבת, כשאנחנו יוצאים ורואים את הילדים מטיילים עם המדריכים, בעלי ואני עוצרים ומתבוננים. הלב מתרחב. הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי. נופשון שומרון מארח ילדים בעלי צרכים מיוחדים לשבתות, חופשים ומועדים בישיבת ההסדר קרני שומרון, במטרה להקל על ההורים ולאפשר להם הפוגה וצבירת כוחות מחודשים. בנופשון חווים הילדים אווירה חווייתית המותאמת לצורכיהם המיוחדים. במקום משחקיית ג'ימבורי, חדר לבן עם אביזרי סנוזלן המותאמים לשבת, פעילויות שילוב עם ילדי היישוב, אווירת שבת עם תלמידי ישיבת ההסדר, הצגות, שעות סיפור והפעלות חברתיות עם תושבי היישוב. הלינה בדירות האירוח במתחם ישיבת ההסדר קרני שומרון. בנופשון מתנדבים רבים. לכל חניך מותאמים 2 מתנדבים המסייעים לו בכל צרכיו ומלווים אותו אישית במהלך שהותו בנופשון. המקום מלווה מקצועית על ידי המחלקה לשירותים חברתיים במועצה מקומית קרני שומרון ועל ידי מרפאות בעיסוק ומורות לחינוך מיוחד, על מנת שנוכל לנצל את זמן השהות של הילדים בנופשון לקידום היכולות המוטוריות, הקוגניטיביות והחברתיות שלהם. כמשפחה בעלת 2 ילדים מיוחדים, ניסינו למצוא דרכים שיקלו עלינו במערך המשפחתי האישי שלנו. בעיקר בשבתות, חגים וחופשות. שבת עם הילדים זה שבת לוגיסטית, בוא נגיד כך. אם אין מתנדבים שיבואו ויקחו את הילדים לפעמים בזמן התפילה, לעתים יובל לא הולך לתפילה. הוא פשוט חייב לעזור לי פה עם הילדים. לא רק בזמן התפילות, אלא גם בזמן הארוחות. שבת עם הילדים, הארוחה היא פשוט כמו סרט נע. מי שיכול לשבת יושב, מי שיכול עם הילדים. כמובן גם לגבי מנוחת שבת, אם אחד לא יכול עליהם, אז 2 חייבים להיות ערניים. זה פשוט בעלי ואני. אם החיים הם חידה לא מפורשת והסודות זורמים בהם כמו נחלים, מנסים למצוא את כל צבעי הקשת, עובדים קשה לבנות פה משהו במילים. מאוד קשה להעריך, אין דבר כזה. עם הילדים אין דבר כזה להיות אצל משפחה שהם עם ילדים. כל אלה סך הכל רוצה לשמוח ועל הדרך להגשים איזה חלום. ביום בהיר אחד, לאחר שבררנו את כל האפשרויות של הנופשונים, בעזרת שכנים יקרים, משפחת קצור, העלינו את הרעיון להקים נופשון כאן בקרני שומרון. לא רק לילדינו, אלא לכל הילדים המיוחדים שבסביבה. אולי אחרי הכל תגיע לשמיים, אולי אחרי הכל תשמח מהחיים, תאמר תודה ותודה. השבתות האלה הן מדהימות, לפי והן תורמות לערים כל כך הרבה. רואים את זה ביום שישי שמביאים את הילדים, ושמח להם קצת שהילדים נהנים וגם הם יכולים לנוח בשבת. מקבלים שבת עם כמויות של צומי, כמויות של מרץ, מחברה של מתנדבים שמתים עליהם. אוכלים איתם, שרים איתם, רוקדים איתם, קוראים סיפורים, יושבים בחדר לבן, נותנים להם את כל הצומים שהם צריכים. ומי שהכי מנהנה מזה זה אנחנו, המתנדבים. אנחנו גדעון ואיתי, נמצאים עכשיו בצבא, תותחנים, מתגעגעים לחזור לשם, ילדים חמודים מאוד. ממש כל רגע שהיינו שבאמת, זה באמת היה אושר, שמחה עם כל הילדים. באמת, אנחנו פה בצבא עובדים קשה,
וחושבים על זה הרבה, אנחנו חושבים על הכיף שעשינו שם, אנחנו מחכים לחזור בעזרת השם בשיעור ד'. הייתי בנופשון לפני כחודשיים, מאוד נגע לליבי, ואני חושבת שמגיעה תודה והערכה לא רק לרווחה, אלא לישיבה עצמה, לבוגרים, ללומדים, לכל הקהילה ששותפה ולוקחת חלק פעיל בהפעלה של הנופשון. זה באמת מפעל ראוי להערכה. כאבא לילדה עם צרכים מיוחדים, לצערי הרב היא נפטרה לפני קצת יותר מחודש, אבל כאבא לילדה כזאת, שילדה מיוחדת תרתי משמע, אני קורא להורים לנצל את הנישה החשובה והנכבדה הזאת שישיבת ההסדר בקרני שומרון זכתה להיות האכסניה שלה, שהם באמת נותנים את הנשמה פשוטו כמשמעו לטובתם של הילדים המיוחדים האלה. וכאן ניתנת לכם, ההורים היקרים, הזדמנות קצת לפוש, קצת להיות עם עצמכם, קצת לאגור כוח, למלא את המצברים לקראת ההמשך באתגרים הטובים, החיוביים והחשובים שנכונו לכם עם הילדים הטובים האלה, שאין ספק שהם מקור של חסד גם בנתינה שלהם. וגם אני מדי פעם מגיעה. אני לא מגיעה לבד, אני מגיעה עם החברה שלי, שושה. יוספה? מה שושה? נו כבר, מתי תהיה שבת נופשון שומרון? שבת אביעד, אני כבר מתגעגעת לילדים. אני אוהבת אותם. שושה, השבת אם ירצה השם. יש! שבט אחים גם יחד נמתו ומעניים שבט אחים גם יחד הנה מתו ומעניים שבט אחים גם יחד הנה מתו ומעניים שבט אחים גם יחד למתו ומעניים שבט אחים ברצוני להודות לאלו שעברו איתנו את השנים הללו, שכמובן בלעדיהם לא היה כלום. מערך המתנדבים מדהים שעושה ימים כלילות, מתלכלכים, לא ישנים, ואפילו מקבלים לעתים ככה כמה מכות, ועושים זאת באהבה רבה. נופשון שומרון ממשיך להתפתח ולהתרחב, במגמה לשפר את איכות השהייה בו, הטיפול בילדים וההנאה במהלך השהות. אנו מקווים שבעזרת השם והגורמים השונים נוכל להגיע ליעדים אלו בקרוב. מה בלב אתה שומר? קשיש העיר כשעל גבו מונח כל עברו, מביט סביב ומחפש את עולמו. כשההווה כל כך קשה לא אומר דבר, ארים ראשי אל המחר. ארים ראשי אשא עיניי אל הערים במרחקים, וקולי איש
שמע כזעקה, כתפילת האדם, וליבי